מי זה הילד הזה? הוא היה כל כך יפה. אני לא מאמינה שאת לא משתתפת בנשף. הכל טוב. אני בטוחה שיטפלו בזה. איזה באסה לקלוי, כנראה לא... אמי. היא כנראה לא יכולה להשתתף בנשף. כן, באסה. הילדה הזאת נראית די סבבה. אולי אני אציע לה לבוא איתי לנשף. טוב, כנראה קצת הגזמתי, רק עכשיו נפגשנו. אני צריך ללכת לשיעור. הלוואי שהילד אחת כזה ירצה לבוא איתי לנשף. הוא כל כך יפה וחתיך. הלוואי שהוא ירצה לבוא איתו לנשף. קלוי? מה את עושה פה? עוברת בבית ספר? מה את רוצה? כלום. יופי, אז תמשיכי במה שאת לא עושה. טוב. אוקיי, היא בדוק מסתירה משהו. אסור שאמי תדע מה אני מסתירה. את בטוחה שאת לא מוצאת שום סמלה לאמי? כן, אני בטוחה. גם את נזכרת בזה? כן, המחסן הסודי, חייב ללכת לשם. הנה, יש פה סמלה. הסמלה הזאת ממש מתאימה לאמי, והיא ממש יפה. כן, צודקת. לוקחים לה אותה. יאללה, בואי. כבר נגמר השיעור. אני אגיד למורה שנתחלף. סבבה. אני הולכת לקרוא לאמי. בנות, מישהי ראתה את אמי? לא, היא נראה לי הלכה. יש לי משהו לומר לה. מה? יש לה סמלה לנשף. מה? יש, עכשיו הם יכולה להשתתף בטקס. נשף. כן, אני אחכה שהיא תחזור. היא אמורה לחזור כל רגע. טוב, אני אחזור. אני עדיין לא מאמינה שאין לי סמלה לנשף. הוא כל כך חתיך. למה כל כך שמחות? אמי, יש לי בשבילך סמלה לנשף. מה? באמת? יש. עכשיו בואי נמדוד אותה. אני באה. חבר'ה, אמי מצאה סמלה לנשף. בינתיים אני אביא לכם כדורסל. יש. זה ממש יפה לך ככה. נראה לי שאני צריכה להחליף תסרוקת. אני שנייה חוזרת. עכשיו זה מושלם. מה? למה היא נראית ככה? יותר מושלמת ממני? אני לא מאמינה שאמרתי את זה. טוב, לא אכפת לי. תכף חתיך יציע לי לצאת איתו. אימא'לה, איזה יפה. תודה. אוקיי, עכשיו תחליפי בגדים. אין בעיה. התסרוקת הזאת מהממת. תודה רבה. מה זה התסרוקת הזאת? היא ממש יפה. כן, היא מוגזמת ומושלמת. תודה רבה בנות. ואני צריכה לספר לכם משהו בקטע לקלוי. מה זה קלוי? אמי. קלוי די מאוהבת במישהו. קלוי מאוהבת. כן, זה לא הגיוני שהיא תהיה מאוהבת במישהו. כן. לא, באמת בנות, אני לא צוחקת עכשיו. טוב, אבל זה באמת מצחיק שהיא מאוהבת. מדברות. צלצול. טוב חמודים, נגמר השיעור. כן, בואו נגמר השיעור. טוב, בואו נחזור לכיתה. נראה לי שהמכתב האהבה הזה לקלוי מספיק טוב. טוב חמודים, המבחנים שלכם. מה, אתה עכשיו מחלק אותם? כן. מי שאני קורא בשמו, לוקח את הדף שלו ויוצא החוצה. להפסקה. עומר, תודה מורה. רני, תודה מורה. קלוי, סליחה, זה לא קלוי, זה סוזי,
חשבתי שאני אראה איזה מושלמת אני. אני באה. תודה מורה. מאור. תודה מורה. בן. תודה אחי. מה? תודה מורה. ליה. אני באה מורה. תודה. תמר. כן, אני באה. תודה. מעניין כמה קיבלנו. שירה. אני באה מורה. תודה. קלוי. בשעה טובה. ואמי. תודה מורה. כמובן שקיבלתי. מה? קיבלתי 29? יש, קיבלתי 100. מה? אין מצב, תראי לי. קיבלתי 100, יש. יש, ייי. בטוח המורה הזה רימה או משהו. לא בית המבחן הזה. יש, אמא שלי תהיה גאה בי. קיבלתי 100. גם אני. יש! טוב, זה היה ממש ממש קל. כן. קיבלתי 100. כן, גם אני, זה היה ממש קל. כן, גם אני. נראה לי אני צריך להביא את זה לקלוי עכשיו. בנות, גם אני קיבלתי 100. סליחה, קיבלתי 105. מה? קיבלתי את הציון הכי גבוה בכיתה. יש. כל הכבוד. תודה. אין לי כוח למבחן הזה. טוב, אני הולך לתת לה את זה. חתיכי, מה אתה עושה כאן? מה אמרת? כלום. רק שאלתי מה אתה עושה כאן. רציתי לשאול אותך אם את רוצה להיות חברה שלי.